הספר הזה שיצא ב-2009 בעקבות רוצחי עמי יוצא הערב במהדורה מחודשת, כי אלכס הוסיף כמה דברים. מה שלומך? טוב לראות אותך. איפה הגברת? נאוה, נעימות, נעימות. בהצלחה. בוא תיכנסו. אתה לא משתנה, אתה בלי עין רעה. תודה שבאת. אני אומר לך שאני מהספר הראשון אין מילים. ספר זה נכתב לזכר הנשמות שנספו בגטו מוגילב שבטרנזיסטריה. לנגד עיניי עומדים עדיין קרובי משפחתי היקרים, בני משפחת בורג, לדר, קאץ, מילר ואיווניר, שרוצחי עמנו הרגו אותם מתוך כוונה לחסל גם את קיומו הפיזי וגם את הרוח האינטלקטואלית של העם היהודי. אני מקדיש ספר זה להם ולכל קורבנות הרצח הקולקטיבי של בני העם היהודי. אני מתייחד עמם ועם זכרם לנצח נצחים. אני נותרתי שריד אחרון של המשפחות האלה בצל השואה. אני חש שמוטלת עליי שליחות להנציח את זכרם, ובייחוד של אבי ז"ל שנפטר במהלך השואה והשאיר אותי יתום בגיל רך מאוד. העם היהודי קיים אלפי שנים והעניק לאנושות רוח, יושר וחוכמה, שאיפה ליצור שוויון סוציאלי ולקיים משפט וצדק בעולם אכזרי זה. אנו עם קטן, אך חזק ואמיץ, בעל כוח יצירתי, שלמרות השנאה שאפפה אותו, לא אפשר לעולם להשחיתו, ושמר על רוחו בכל התנאים הקשים. עדיין אנחנו עומדים במבחן מלחמת הקיום. העולם חייב להבין כי העם היהודי למד את הלקח, ולא ירשה שוב פגיעה, ולו פעוטה, ביהודי רק משום שהוא יהודי. זכות הקיום של עמנו תישאר שרירה וקיימת לעד. ערב טוב לכולם, ותמיד נעים להיפגש בהשקות ספר מהסוג הזה. זה ספר שנכתב בדם זיבור של האיש הזה, אמיתי וחזק. ניסיתי לטעות על קנקנו, ואני מוכרח להודות שהוא נשאר בגבילי צופנת פענח. עד שקראתי את הספר, את המהדורה הקודמת, ואז הבנתי עם מי יש לי פה עסק. לפני כמה שנים שלחו לי מסמכים של ה-FBI, עקפו אחרי היטלר 67 שנים. המסמכים האלה לא היו לפרסום. ה-FBI רצו להחזיר את ה... לא אותו, אבל את המנהיגות שלו, הקפיטל שלו, חזרה לעולם המערבי. לכן שמרו עליו. הרוסים שיקרו, שאמרו שהוא התאבד. הבריטים גם שיקרו, כיוון שהם רצו להחליף את הבולשביקים לקפיטל מערבי. זאת אומרת שהמערבים רוצים להשתלט על העולם. והיטלר איכשהו הצליח לחמוק ולהגיע לאחד המקומות הבטוחים, שזה הצרפת, דרום צרפת, שהיה בשליטה של הגרמנים או את הווישי ששיתפו פעולה איתם. משם הוא הגיע לאיים הקנרים, ומהאיים הקנרים חיכו לו שם צי של צוללות של גרמניה, היה הכי מפורסם אז במלחמת העולם השנייה. והגנרל דנץ, שהיטלר מנה אותו בצד ימינו, הצליח להגיע עם שתי צוללות לכיוון דרום אמריקה. פרגוואי, מדינה ענייה שלא הייתה חשובה בדרום אמריקה, אבל הוא קיבל כל כך הרבה כסף מאודסה, זה המנהיגות של הנאצים שהשכיבו בבנקים שוויצריים 900 מיליארד דולר, שזה חלק רכוש גנוב מהיהודים. הספר שלך, אלכס, הוא אחד, לדעתי, אחד החשובים שבהם,
בנושא הזה של הנאצים והמנהיגים הנאצים ומה שקרה איתם, לפי זה אפשר גם לטעון שהיטלר אולי עדיין עוד חי, אני לא יודע. קודם כל אני אקרא את הספר, ואחרי שאני אשתכנע שיש דברים בקור, אני אוכל לשפור. אני אשמח הרפורטאז'ה הזאת שאתם נתתם לקרוא בספר לא מוכנה להתעמק לשטחיות ולהעיר משהו על הספר. הנושא הוא מאוד מהפכני, מעורר הרבה סימני שאלה ותדהמה. צצה דבר נורא פשוט להגיד, מה הבעיה? אז חייבים לקרוא לראות מה קורה פה, היו בדיקות, היו דברים, הרי לא קבעו סתם שהיטלר גאה. ואין אברהם, היו שם במקום הזה, אבל הם מצאו הרי ששם הם הרי התאבדו. לדעתי, יש כאן איזושהי חלוקה בין משאלת לב, שלא היינו רוצים להאמין שהיטלר באמת הצליח לברוח יחד עם עוד כמה בני משפחה שלו, כמו שהסופרת הברזילאית סימוני כתבה, שיש לה הוכחות לכך שהוא חי ונשא אישה וחי את גילי 95. עוד 26 שנים לאחר המלחמה. נכון. לא, לא, יש אומרים, 85, 95, 70 יש כאן מסמכים של ה-FBI שאני דווקא כן, יעל קראתי, באמת היו שם עדויות ככה מעניינות ונורא משכנעות. תרומה ההיסטורית שלו בעצם הכתיבה הזאת, היא תרומה משמעותית לכל הדורות, ייתן הרבה עבודה להרבה אנשים להגיד שזה לא נכון, שהם יגידו שזה לא נכון, עכשיו שהם יעבדו, זה עבודה לא פשוטה להזיר את זה. אני אף פעם לא יכול לשכוח מה שהמעלק עשה למשפחה שלי, שנספו 80% מהמשפחה. ואני שרדתי בתור ילד, וגם זה סיפור מאוד שחוזר אליי יותר ויותר לעת זקנה. שמתי לב שאתה דיברת על ניצולי שואה, אבל על עצמך אמרת שרדתי. זה נכון, הרבה אנשים מתנגדים מאוד לאמירה ניצולי שואה, כי מי שהיה בשואה לא ניצל ממנה. ניצלו ממנה רק אלה שלא היו בשואה. אנחנו דור התקומה, בוני המדינה, ידענו מלחמות וראינו הרוגים וטיפלנו בפצועים וחטפנו והכתפנו כמובן. אבל אי אפשר להשוות את כל מה שאנחנו עברנו לתופת שאלכס עבר. בעקבות התפיסה של אדולף אייכמן והבאתו לארץ, התחילו להתפרסם מאוחר יותר סיפורים אודות ניסיונות נוספים. המרדף אחרי הנאצים בעצם לא פסק. לא פעם ולא פעמיים מצאו מישהו ירוי במצח באיזה עיר בירה או עיר מחוז באירופה, כאשר הוא שוכב לצד התעלה שלצד הכביש. וכשבדקו, מצאו שהוא בעל עבר נאצי. אף אחד לא לקח אחריות. והקניע היה של עוזי? צריך להבטיח הרי... לא, ברור שלא. שיעבירו את האחריות כאשר חוקרים את העניין, שיפנו את האחריות למישהו אחר. זה צריך להיות קניע מדגם סובייטי, למשל. אני מזכיר לך את הנוקמים, חלק מהם הוזכרו כאן, אותם מי שלימים הקימו את צה"ל, היו חלק מהפיקוד הבכיר של צה"ל, שרדפו אחרי פושעים וירו בהם וחיסלו אותם, בלי שום משפט, אפילו לא משפט שדה. למה אנחנו לא יודעים מזה? בגלל כל מיני שיקולים שהם יותר שיקולים של מדינה. כמו למשל, אם אתה מודה היום ששלוחיך פעלו באוסטריה למשל, על אדמה אוסטריה, וביצעו מה שבכל מדינה הוא פשע, אבל אצלנו זאת הייתה נקמה. הדבר יכול לסבך מאוד את מדינת ישראל עם אותן מדינות, לדוגמה. לכן הפעילויות הללו, בין אם זה של המוסד ובין אם זה של גורמים אחרים, חלקן הגדול לא התפרסם. הנה, יש עוד ספר על התליין מריגה למשל, שהתפרסם גם כן, כיצד שניים או שלושה אי מוסד או סוכני מוסד חיסלו צורר נאצי שגרם לנזק גדול מאוד, וידיו מגואלות היו בדם נקיים. לגבי התיאוריה על היטלר ואווה בראון, שמה שאנחנו יודעים זה לפי ההיסטוריה הכתובה, נשרפו וגופותיהם הושחתו בבונקר, בבונקר הפיקוד בברלין, כשהצבא הסובייטי הגיע לשם וכבש אותו. אלכס
העביר לי את המסמכים. הם נראים לחלוטין אותנטיים. אני התחלקתי בעניין עם ראש FBI לשעבר. יש לי עוד קשרים. והתשובה שקיבלתי הייתה של ראש FBI לשעבר, שיכול להיות שיש לו כל מיני מניעים לומר לי את התשובה הזו, שהעניין הזה נבדק ולדעת גורמים מוסמכים, גם אדולף היטלר וגם אבא בראון מצאו את מותם שם בבונקר בברלין. אבל יכול להיות שהסיפור הזה, כמו שהוא אמר לי אותו ראש FBI לשעבר, שהוא לא נכון, יכול להיות שהוא נכון, וכמו שנאמר על ידי אלכס, יש כאן לפחות שתי גרסאות. והנקודה האחרונה, אלכס הוא גיבור, גם אם הוא לא היה עושה דבר במסגרת שירותו הצבאי, וגם אם הוא לא היה עושה דבר במסגרת שירותו בזרועות המודיעין והביטחון, אתה גיבור. אתה גיבור כי עמדת מול מפלצת אדירה, ובסופו של דבר יכולת לה. הצלחת בתנאים תת-אנושיים לשרוד, לעלות לארץ, להקים משפחה, להפוך להיות אזרח תורם מאוד ומועיל מאוד למדינת ישראל. אלכס מוריץ מלר תרם פה תרומה גדולה מאוד למערכת הביטחון, לצה"ל ולעם ישראל. אני ממליץ על הספר בכל לב. תודה רבה.